לשים לב לדברים של היום, לחזור עליהם. אני הייתי מציע לכם אפילו לשמוע את ההקלטה של השיעור הזה כמה פעמים. הביטחון, המושג ביטחון עצמי כמעט בכל החיים שלנו הוא שייך. כל מי שסובל מחרדות ודיכאון, השורש זה חוסר ביטחון עצמי. דהיינו, אתה לא מחזיק מעצמך, אתה לא אוהב את עצמך, דימוי עצמי נמוך, גורם לחלילה חוסר בסיפוק. אם אני הולך לישון בלילה ואני מרגיש, מה עשיתי היום? יש לי ימים כאלה, כן? לא משנה מה עשיתי, כזה חוסר סיפוק ממה אני שווה. אז כשאני הולך לישון בלילה ואני לא מרגיש שעשיתי משהו טוב היום, מה שקורה זה שאני לא שמח, אני לא מסופק. לא עשיתי כלום היום. וזה בעצם גורם בסופו של דבר לחרדות. חוסר ביטחון עצמי גורם לאדם לא להתקדם בעבודה. חוסר ביטחון עצמי גורם לאדם לא להתקדם בלימודים שלו. לימודי תורה או לימודים של דברים של חולין, מתמטיקה ודברים אחרים. חוסר ביטחון עצמי גורם לאדם גם שהוא לא מאמין ביכולות שלו לשמח את בורא עולם. בא אליי בן אדם, אומר לי, הרב, אני מעשן בשבת. אמרתי לו, בסדר, מותק שלי, אתה יכול להפסיק, לאט לאט. לאט לאט, אתה יכול. אני לא יכול. הוא באמת לא יכול? בוודאי שהוא יכול. אני ראיתי אנשים שישנו 3 קופסאות מלבורו אדום, אחר 50 שנה, יום אחד החליטו שהם רוצים להפסיק, תח, הפסיק. זה לא שאתה לא יכול. אתה לא רוצה. אולי אתה לא מספיק רוצה. ביטחון עצמי זה משהו רחב מאוד בחיים שלנו. קודם בוא נלמד מה זה ביטחון עצמי. יש אנשים שמפרשים את הפירוש, את המילה ביטחון עצמי בצורה לא נכונה. מה זה ביטחון עצמי? ואחרי זה נלמד בעזרת השם איך להשיג אותו. לכן זה שיעור מאוד מאוד חשוב, כי זה בונה אישיות של אדם, זה מעצים אותך. זה עושה אותך הרבה הרבה יותר טוב. אפילו בעל לאשתו. הרבה בעלים אומרים, אין לי את זה. אין לי את זה, כבוד הרב. אני אומר לו, תחמילה, תאהב אותה, תהיה מאהב. תהיה מאהב. תרים אותה. אמר לי, הרב, אין לי את זה. יש לו את זה. הוא לא מאמין בעצמו. הוא פשוט לא מאמין שהוא יכול להגיע לשם. זאת אומרת, אם הייתי לוקח כל אחד ואחת מכם עכשיו ושואל אתכם, אתה יכול להגיע להיות מנכ״ל של חברה? אני מתאר לעצמי שהרבה יענו לי לא. ואני אגיד לך כן. כן? מה אתם חושבים, שאני בא לעבוד עליכם? ממש לא. אני יודע, שומעים אותי הרבה אנשים. שומעים אותי אנשים שגם מבינים בנפש. אני חקרתי את הדבר הזה כל כך הרבה. אין דבר העומד בפני הרצון. זה מה שחזל לימדו אותנו. בורא עולם אומר לך דבר פשוט. אין דבר העומד בפני הרצון של הבן אדם. גם האדם שנמצא, ואני פוגש אנשים, אחרי השיעורים, פוגש אנשים בשפל. ברמה של בן אדם אומר לי, מה יש לי בחיים, שמה יש לי לחיות. אני מסתכל עליו ואני אומר לו, נשמה שלי, אתה יכול להיות האדם השמח בעולם. אומר לי, הרב, עזוב. הוא לא מאמין, אני כן מאמין. כל מה שאתה צריך זה לדעת איך להרים את עצמך. זה לא משנה איפה אתם נמצאים. זה לא משנה אם את כבר בשידוכים כבר 20 שנה ולא הולך לך. אם את תדעי להסתכל בצורה נכונה על מה שאת שווה, על מי שאחראי על מה, על מה שקורה איתך בחיים, ולדעת ממי נוצרת. קואוצ'ר, שזה בעצם תפקיד להעצמה אישית, יש לו גבול. הוא לא יכול להגיד לך שאתה יכול להיות האתלט הכי טוב במדינת ישראל. אני יכול להגיד לך שכן. נשמע לכם מזוי? אני יכול להגיד לך שכן. אם בורא עולם איתך, השמיים הם הגבול. הגוף שלך, נשמה, יש לו יצרן. ואם בורא עולם יחליט שאתה תהיה האתלט הגדול ביותר בעולם, אתה תהיה האתלט הגדול ביותר בעולם. אין דבר שאתה לא יכול. בתורה כתוב משפט, קחו אותו רגע, תקשיבו למילים האלה. בצלם אלוהים ברא אותו. יהודה, אתה בצלם אלוהים. אם אתה לא מאמין, סמינר של ערכים, אם אתה לא מאמין במשפט שאמרת לך עכשיו, אתה כופר. לא אתה יהודה, אתה צדיק. מי שלא מאמין במשפט שאני אומר עכשיו, בצלם אלוהים ברא את האדם, אתה מתוק, את גברת, בצלם אלוהים נבראת. תקשיבו טוב,
בצלם אלוהים ברא את האדם. זאת אומרת שיש לך חלק אלוהי בתוכך. אומר האדמור מקוצק, משפט חזק, האדמור מקוצק היה אחד מהאדמורים החריפים. הוא היה מאוד תקיף. אבל מצד שני הוא היה מבין גדול בנפש האדם. אדם שלא מאמין ביכולות שלו, הוא בעצם לא מאמין ביכולות של בורא עולם. אם אתה לא מאמין ביכולות שלך, אם אתה אומר, אני לא יכול, אתה לא מאמין בבורא עולם. אתה לא יכול להגיד, בורא עולם הוא כל יכול, הוא ענק, זה בלתי נתפס, אני לא יכול. אם אתה עושה הפרדה בינך לבינו, אתה כופר בתורה הקדושה. אתה יודע מה? זה לא כופר, זה סליחה למילה, זה טיפשות. למה, מה הנשמה ששוכנת בתוכך ומה עשויה? חשבתם פעם, מה החומר שעשויה ממנו הנשמה? הנשמה שיש בתוככם, הרצון שלכם להצליח, הרצון שלכם לקבל אהבה, הרצון שלכם לתת אהבה, הרצון שלכם להעניק. אתם יודעים שיש בכל אדם ואדם רצון אז להעניק לצד השני. אחד העונשים שיש באדם שקולים אותו בבית הסוהר, זה שהוא כבר לא יכול לתת כלום. הוא רק מקבל, הוא מקבל ארוחת בוקר, צהריים, והוא לא יכול לתת, זה עונש לא לתת. הרצון שיש בכם, טבוע בכם, לתת, זה רצון שטבוע בעצם בנשמה שלכם. ובנשמה שלכם היא עשויה בחלק אלוה ממעל. אוקיי? בואו נבנה עכשיו בצורה נכונה ורגועה, מחשבתית, בעצם איך אתם יכולים למצות, אני לא יודע אם נצליח להגיע ל-100% מהפוטנציאל, הלוואי, אבל להרים קצת יותר למעלה. אם אתם תהיו קצת יותר למעלה, אתם תהיו אנשים שמחים יותר. אתם יודעים, אני אגיד לכם עוד משהו שעכשיו עולה לי במחשבה. בעזרת השם, בשיעורים הבאים נדבר קצת על פרגן. אתם לא כל כך יודעים כמה הכוח של פרגון לצד השני. כי אם הייתם יודעים את זה, הייתם כל יום לומדים חצי שעה איך לפרגן לצד השני. טוב עין הוא יבורך. אבל בעזרת השם אני אדבר על זה שיעור שלם, לפרגן. למה קשה לנו לפרגן? אדם קשה לו לפרגן לאשתו. אני אומר לכם את זה בגדול. קשה לנו לפרגן לאישה שלנו. קשה לנו לפרגן לקולגות שלנו, קשה לנו לפרגן להרבה אנשים, חוסר ביטחון עצמי. חוסר בביטחון עצמי שגורם לי לחשוב, רגע, אם אני ארים אותו, זאת אומרת שאני לא שווה כלום. ביטחון עצמי ירים לך את הכוח גם לאהוב אחרים. לאהוב את האחר. לא להנמיך אותו, להגביה אותו. כשאדם עם ביטחון עצמי נמוך, והוא הולך ברחוב ואומר, מה הוא שווה? בגלל שהוא לא מעריך את עצמו, הוא מנסה גם להנמיך את השני, כדי שלא יהיו פערים ביניהם. אבל בן אדם שיש לו ביטחון עצמי, הוא יודע בדיוק מה הוא שווה. הוא יודע את הדברים הטובים שלו. הוא יודע, עוד מעט נלמד, איך אנחנו עושים הבדל בין חבר שהוא הרבה יותר טוב ממני, וזה לא יוריד לי את הביטחון העצמי שלי. נלמד את זה ביחד בעזרת השם. היכולת שלנו לפרגן תלויה גם כן בביטחון עצמי. אז קודם כל, המילה ביטחון עצמי היא מילה, לפי התורה הקדושה, היא לא נכונה. כי אני בעצם כלום. אני יכול להגיד לכם, רבותיי, אני אעביר לכם היום שיעור. אם בורא העולם ייתן לי, אני אעביר שיעור. הוא לא ייתן לי, אני לא אצליח להעביר שיעור. אני יכול להגיד לך, תשמע, אני אעזור לך לקנות בית. אם בורא העולם ייתן לי, הרי כל רגע ורגע זה חיים חדשים. בורא העולם נותן לי חיים, נותן לי חיים, נותן לי חיים. אני לא יודע מה יקרה בעוד 20 דקות. זאת אומרת, הביטחון הוא בהחלט לא בעצמי. פה היופי שבדבר. הביטחון הוא בבוראי. כי אם אני אבטח בעצמי, אני סך הכל בן אדם אחד. 1.70 מטר. יכולות מוגבלות. אני יכול לדבר רק במקום אחד, אני לא יכול לדבר בכמה מקומות. אני יכול לדבר רק למספר מסוים של אנשים. אני לא כל יכול. הביטחון, המילה ביטחון עצמי, זה ביטחון בבוראי. ונלמד ביחד איך אתה יכול להיות שלם עם עצמך. גם אם יש לך מגרעות. אז בואו ונתחיל, קודם כל, מה זה ביטחון עצמי? אם אתם תראו אדם שהולך עכשיו ברחוב, מלובש $1,000,000, יוצא מפרארי, עם שעון של 50-60 אלף שקל ביד, וככה כולו, ואתם אומרים, וואו, זה לא בהכרח מורה שיש לו ביטחון עצמי.
היום המדענים מגלים שכל אותם אלה שעושים הרבה הרבה רעש, הם אלו שיש להם את הביטחון העצמי הנמוך ביותר. הגמרא אומרת, איסתרא בלגינא קישקישקריא. מה זה איסתרא בלגינא קישקישקריא? איסתרא זה מטבע קטן. יש לך קד ממתכת. קד ממתכת. ככל שהקד ריק יותר, הוא עושה יותר רעש. ככל שהוא מלא יותר, הוא עושה פחות רעש. כשאתה רואה בן אדם שאומר, עושה הרבה רעש וצלצולים, זה סימן שהמטבע בפנים הוא יותר קטן, לא יותר גדול. בגלל החוסר ביטחון העצמי שלו, אני אתן לכם דוגמה, אני הולך ברחוב. מתי אני צריך שיסתכלו עליי בני אדם? כשאני צריך שיתנו לי פידבקים ויחזקו אותי, ירימו אותי, אני מרגיש למטה. אני לא שווה כלום. תגיד לי בבקשה שאני שווה משהו. תגיד לי שאני חמוד. תגיד לי שאני עשיר. תגיד לי שאני לבוש יפה. תגיד לי שהתסרוקת שלי מודרנית יפה. מי צריך את תשומת לב החיצונית? אדם שלא שלם עם עצמו. אדם שמרגיש, אני בסדר גמור, מרגיש טוב עם עצמו. עשיתי טעויות, זה בסדר. אבל אני בן אדם, אני קם, אני עושה מה שאני צריך לעשות. הוא שלם עם עצמו, הוא לא צריך שכולם יבואו ויגידו לו, אתה יפה, אתה חכם, אתה כך וכך. ברגע שאדם מרגיש חוסר ביטחון עצמי, זה בעצם גורם לו להחצין את עצמו. חבר'ה, תריעו לי. חבר'ה, תחמיאו לי. חבר'ה, תגידו לי. כשאדם יודע מה הוא שווה, הוא לא צריך את זה. הוא לא צריך עכשיו לבלוט כשהוא מגיע לרחוב, כשהוא נכנס לבית הכנסת, הוא לא צריך לבלוט ולשים ככה הרבה הרבה בוסם כדי שכולם יריחו ויסובבו לראות מי נכנס. הוא לא צריך את זה. טוב לו עם עצמו. הוא שלם עם עצמו. תאהב אותי, לא תאהב אותי, תפרגן לי, לא תפרגן לי, תחשוב שהתסרוקת שלי יפה. נשמה, חיים שלך. אני טוב לי עם התסרוקת שלי. טוב לי עם הקרחת שלי. טוב לי עם הכיפה שלי. טוב לי עם הזקן שלי. טוב לי עם הקרס שלי. טוב לי עם הידיים שלי, עם הרגליים שלי. כשאתה לא מרגיש טוב עם עצמך, אתה מתחיל לבקש מבחוץ. אל תטעו ותחשבו שתראו בן אדם, וואו, תראה, איזה דמות. בהחלט יכול להיות שהוא דמות. אבל הוא מפתח את הדמות הזו כי חסר לו משהו מבפנים. ודרך אגב, אתם רואים הרבה פעמים אנשים מאוד מאוד שמחים וחייכנים בחוץ. קוראים להם סלב לפעמים. מצלמים אותם וככה ועומדים ככה ועומדים ככה ועומדים ככה. זה לא המבחן של האדם אם הוא באמת אדם. איך הוא בחדר לבד? כשהוא עם עצמו יושב ככה בין ארבע קירות. אתה מאושר מעצמך או לא מאושר? או שאתה מרגיש, יו, אף אחד לא התקשר אליי כבר רבע שעה. מה קורה? לא אוהבים אותי יותר? זה אדם חסר. אדם חסר, נשמה טהורה שלי, אתה חייב לבנות את עצמך מחדש. אתה חייב לדעת להעריך את עצמך, גם אם לא יתקשרו אליך, אתה שווה מיליונים. בואו נלמד, אחים יקרים. אז קודם כל, ביטחון עצמי, פירוש לביטחון עצמי, אוהב את עצמך, אוהב את עצמך, ממש במילים האלה, אוהב את מה שאתה רואה במראה, אוהב את המגרעות שלך, ואת המעלות שלך. קשה מאוד. קשה לאדם לאהוב את המגרעות שלו. כי אם יש לך מגרעות, אתה... איזה אדם רע אני. איך צעקתי ככה לילדים שלי? איך רבתי ככה עם בעלי? איך עשיתי את זה בעבודה? אדם מתחיל לשנוא את עצמו. לפעמים אתה עושה טעות עם הילד, הורה שעבר כל גבול ונתן סתירה לילד. לא מוצדק. נתן סתירה לילד. שונא את עצמו. מה הטעות? לכאורה הוא צודק, הוא אמור לשנוא את עצמו. אדם שיש לו מידת קנאה. אדם שיש לו קנאה. כולנו יש קנאה, זה משחקים, כולנו יש קנאה. אדם שיש לו קנאה, כאילו איזה אחד נמצא בירח, כולנו מלאים בקנאה. מי שיש לו יותר, מי שיש לו פחות, מי שלא עובד, אז יש לו קנאה. מה לעשות? ככה נולדנו. ואתה פתאום קולט את עצמך, מסתכל על החבר שהתחתן ונולד לו בן אחרי שנה, ואתה כבר מחכה הרבה שנים ואין לך, או שיש לו חיים נשואים מאושרים ולך אין. ואתה כולך מלא בקנאה, ואז אתה אומר, יו, איזה מגעיל אני. איזה מגעיל אני. למה יש בי את הקנאה הזו? למה אני לא יודע לפרגן? או כעס. וואו, כעס זה נורא. כעס זה נורא. אדם כועס, זועם, ואחרי זה אומר, יו, איזה מגעיל אני. אחים יקרים שלי, הנקודה החשובה ביותר בביטחון העצמי, זה לדעת, השם ברא אותך ככה. המידות הרעות שלנו זה חלק מבריאת האדם.
אם אתה מרגיש שאתה עצלן, ואני מודה בעצמי, לפעמים יש לי עצלנות, עצלנות בנקודות מסוימות בחיים שלי, ואני אומר, מה זה? אם אתה כועס על עצמך, זה בגלל שאתה לא מבין, נולדת ככה. אל תסנה, תתקן. אל תכעס, אל תוריד את עצמך. תרים את עצמך למעלה. תרים את עצמך למעלה. יש אדם שלא מסתדר עם ההורים שלו. אין לו את הכימיה עם ההורים שלו, והוא כל הזמן יורד על עצמו, תח, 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 תח. מה שאתה עושה נשמה, אתה עושה את הפעולה הפוכה בדיוק. כי אם אתה לא תאמין שיש לך יכולת לתקן, לעולם לא תצליח לתקן. כלל ראשון ביכולת שלנו להשתפר, זה להאמין שאני יכול להשתפר. זה להאמין שאני בר תקנה. זה להאמין שאת יכולה להיות אמא טובה. גם אם את מרגישה שאת לא כל כך טובה. גם אם אתה מרגיש שאתה לא בעל טוב. אם אתה לא תאמין שאתה יכול לתקן, אין לך סיכוי, נשמה. אתה יוצא לקרב אבוד. בן אדם שרוצה להיות דתי, אני רואה בחורים אחרי שיעור, מבקשים ממני ברכות, זה הברכה שאני הכי אוהב לשמוע. וברך אותי לאהוב את השם, להאמין בהשם וליראה את השם. ילד צעיר, כדורגלן, לא משנה, חילוני גמור, לא מכיר את בורא עולם בהרעה שיעור 2, מבקש ממני להיות ירא שמיים. בא לי לנשק אותו, אם לא הייתי רב, תמחבק אותו, מנשק אותו, עד שאומרים לי, משוגע, מה אתה עושה פה? לך מפה. אני אוהב את הבן אדם הזה. הנקודה הראשונה להצלחה שלכם, זה הידיעה שלכם, שיש לכם יכולת לעשות הכל. אני רוצה בבקשה לחזור חזרה קצת לילדות. מאיפה נובע חוסר ביטחון עצמי? שימו לב, אנחנו גם נלמד עכשיו חינוך ילדים. חינוך ילדים. לצערי הרב, אחת הסיבות שאתם אוהבים לשמוע את מה שיש לי להגיד לכם, זה בגלל שאני לא קורא לכם מספרים. אני חוויתי את זה. אני גדלתי, אמרתי לכם, בילדות לא קלה. הציפיות ממני היו גבוהות מצד אחד, כי הייתי ילד חכם, אבל לא עמדתי אף פעם בציפיות. אף פעם, בתור ילד, ככה אני זוכר. לא עמדתי בציפיות. בישיבה שלמדתי, הייתי מבין מהר את הרב. אבל בגלל שהייתה לי הפרעת, וגם היום יש לי הפרעת קשב וריכוז, אז הייתי מאבד עניין מהר מאוד. יש לי משפט, אמרתי לכם אותו פעם. יגאל כהן, אתה יכול יותר. יגאל כהן, אתה לא ממצא את הפוטנציאל שלך. במילים פשוטות, יגאל כהן, אתה ילד רע. אתם יודעים מה שקורה פסיכולוגית לילד? הילד מאמין שהוא ילד רע. אם אני ילד רע, אין לי סיכוי. אין לי סיכוי, בוא נתפרע. כשהילד מאמין לך שהוא ילד רע, הוא הולך לשבור את הכלים. אני ילד רע. אין לי סיכוי להיות אי פעם ילד טוב. יאללה. כשאת אומרת לבעלך, אתה בעל רע, את אומרת לו, אתה חסר תקנה. הבעל הולך לישון בלילה, מהדהדת בראשו המחשבה, אני בעל רע. אין סיכוי לניסויים האלה. אותו דבר כשאתה אומר לאשתך, אתה אישה רעה, אתה עושה את הפעולה ההפוכה בדיוק ממה שאתה מצפה. הרי ברצף, למה אתה אומר לו שאתה אישה, אישה רעה? תשתפרי. אבל כשאמרת לה, את אישה רעה, בעצם, היא אומרת, וואו, הוא לא יצודק. אני אישה רעה. אם אני אישה רעה, זה מה יש. ואז היא אומרת לך, קבל אותי איך שאתה. קבל אותי איך שאני. הרסת את הניסויים בידיים שלך. הרסת את הילד שלך בידיים שלך. וזה קרה לנו בילדות. לאותם אנשים שאין ביטחון עצמי, לא כולם זה קרה מההורים, יש כאלה שזה קרה בעצמם, עוד מעט תלמד את זה. אבל הנקודה הראשונה שאתם חייבים להבין, למה אני חוזר לילדות כדי שתוכלו לתקן את זה. אני חוויתי את זה. לקח לי המון שנים להאמין שאני כן יכול. המון שנים, עד גיל ה-20 ו... שהתחלתי להאמין שאני לא ילד רע. אני ילד שעשה טעויות. יש הבדל בין ילד רע לבין ילד טוב שעושה טעויות. יש הבדל בין אישה טובה שעשתה טעויות לאישה רעה. יש הבדל בין גבר רע לבין גבר טוב שעושה טעויות. אין אנשים רעים בעולם, אין. כי אדם הוא חלק אלוה ממעל, יש אנשים שעושים טעויות. יש אנשים שעושים מעשים רעים, כן.
אדם רע, או לימדו אותנו חז"ל, כל עוד הנר דולק אפשר לתקן, גם הרוצח השפל ביותר בעולם, אם הוא חי הוא יכול לתקן, לחזור בתשובה שלמה. אתה יכול לתקן הכל. עכשיו, ישנם אנשים שגדלו אצל הורים טובים, אז קודם כל, הרבה פעמים זה קורה מההורים. כל אחד ייקח את זה הביתה, יראה מה ההורים שלו השפיעו עליו. זה לא באשמתם, אל תאשימו את ההורים. אל תחסו אף פעם על ההורים, זה לא שיחה לעכשיו. אבל להרבה אנשים יש זעם פנימי. אני לא יודע אם אתם שמים לב לזה, הרבה פעמים יש לך זעם פנימי, אתה עדיין זועם על הילדים שלך, על ההורים שלך. אדם שלא סלח להורים שלו על מה שעשו לו בילדותו, וואו, הוא יסבול כל החיים. הוא יסבול כל החיים. אתם רוצים עצה של אוהב? תרפא את עצמך, נשמה. תרפא את עצמך מהר, תסלח, כי אתה הולך כל יום עם 200 קילו על הצוואר. אם אתה כועס על אבא שלך שלא ידע לחנך אותך, אתה עושה את טעות חייך. אתה יכול להתווכח איתי עד מחר. מה? אתה מכיר את אבא שלי? אתה יודע מה הוא עשה לי? אין בעיה, נשמה. שלך. אני מודיע לכם, זה לא, אני אומר את זה מחזל, אני לומד את זה, גם היום המחקרים הפסיכולוגיים החדשים אומרים את זה. זעם פנימי נובע מזעם ילדות שאתה זועם על אבא שלך, אתה יכול לחיות עכשיו בעולם, אתה לא זוכר את אבא שלך בכלל, אבל אתה תמודה שלך אומר לך, איך אבא שלי גידל אותי ככה? למה הוא נתן לי מחגורה? למה הוא נתן לי מנעליים? למה הוא הרביץ לי מכות? למה אמא עשתה לי ככה? והזעם הזה מלווה אותך ומלווה אותך ומלווה אותך, ואתה לא יודע למה אתה כועס על כל דבר. אתה לא יודע למה העולם נראה בעיניך שחור. אבא שלך מלווה אותך כל החיים. אתה רוצה להתפטר ממנו? את רוצה להשתחרר מהקשיים האלה שהיו לך בעבר? הצעה טובה, תדברי עם חברה טובה, תדבר עם חבר שלך, וזה בעצם מה שעושה פסיכולוג היום. הוא משכנע אותך לסלוח. תסלח נשמה. ותאמינו לי, ההורים שלנו גדלו בדור קשה מאוד. ההורים שלנו גדלו בשנות הצנע, בצל לאדם, ככה היה, בצל לאדם. ההורים שלנו גדלו מעוני, מקושי, עם עולים חדשים, שפה חדשה. אתה לא יכול לשפוט אותם בכלל, נשמה. תסלח. עברתי את זה במאמר מוסגר. גם אם ההורים שלכם, חס ושלום, התנהגו לו בסדר, אל תעשו את הטעות הזו ותסחבו את המסע הזה איתכם. תסלחו. זה כוח לסלוח. לסלוח זה עוצמה. לכעוס זה חולשה. זה שאתה לא יודע להכיל את השני. כשאני רואה בן אדם שעושה מעשה שלפי דעתי הוא לא בסדר, אני צריך להתאמץ כדי לסלוח. לכעוס זה אינסטינקט ראשוני. ככל שיותר קשה, סימן שזה הרבה יותר טוב. זה נקודה חשובה מאוד, אל תיחסו על ההורים. אבל כל אחד ואחד, לצערי הרב, אני ראיתי פעם אימא, יש נקודה מסוימת שלצערי הרב כל ילד שמנמן חווה. ילד בריא, אני לא אוהב לקרוא לזה שמן. ילד בריא, אוהב לאכול. ואימא שלו, הוא התחיל לאכול ככה, אוכל, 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 אוכל. ואימא שלו, קבל עם ועדה, תפסיק, כמה אתה אוכל? אני התייבשתי. לא כועס על האימא עוד פעם. אבל מה שהיא עשתה, היא הרגה את הילד. היא הרגה את הילד. גודל ילד שאוהב לאכול. והחברים שלו, ילדים, הם אכזריים, והם עוקצים. מה זה עוקצים? הם שמן. והילד מתחיל להגיד, יו, שמן זה לא טוב. הוא מתחיל להאמין ששמן זה לא טוב. ואז כל פעם, סליחה, אני לא מתכוון לפקוע באף אחד, הפוך, אני חושב שזה בסדר, תשמין, נשמה, תאכל טוב לך, תסתכל ככה, תזה על הקרס ככה, עגולה, יפה, שתבח עוד 5 קילו, רק תהיה בריא. זה כבר אני לא יודע, אני בריאות התעסקו לבד, אבל מה יש לך? למה אתה? עכשיו, בתור ילד, ילד קצת שאוכל יותר, אז כולם אומרים לו, אתה שמן, אתה שמן, אתה שמן, אתה שמן. אז הוא אומר, יו, שמן זה לא טוב, שמן זה לא יפה, שמן זה מכוער. וכל פעם שהוא מסתכל במראה ורואה את עצמו שמן, הוא אומר, אני מכוער, אני לא יפה. הוא בעצם מאמין למה שהילדים, אבל אם הוא היה ילד, מה שנקרא, עומד על שלו, וילד אחר אומר לו, אתה שמן, הוא אומר לו, ברוך השם שאני שמן. השתבח שמו לעד, הגוף עובד, שומר תאים, כשיהיה רעב, אתה לא הולך מה לאכול, אני, יש לי תראה, השתבח שמו לעד, יש לי פה מחסנים שלמים, שומן בריא, טוב, גוף בריא, שמנים אומרים שהם שמחים יותר, תראה, אני מבסוט מהחיים. אז בעצם היית, אתה, בתת מודע שלך אומר, שמן זה יפה. למה אתה אומר ששמן זה לא יפה? למה אתה לא מרוצה מעצמך? מבחינה בריאותית צריך לשמור על בריאות, עוד פעם, אני לא מדרבן אנשים להשמין, אני רק אומר, אם אתה כזה, תאהב את עצמך. מי אמר לך שאתה לא יפה? מי אמר שאתה לא יפה? מי אמר? מי? זה החליט עכשיו החבר שלך בקטן.
אנחנו נותנים לאחרים להוריד אותנו למטה. אתה בעצם נותן לחברה, עם הדוגמניות שאמרו לי שהן אוכלות גזר מסכנות, והאישה מסכנה בדיכאון, למה היא עלתה 2 קילו? למה, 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 למה את יורדת על עצמך? יש לנו מנגנון פנימי מטורף, שאנחנו נותנים לאנשים אחרים לקבוע לנו שאנחנו לא טובים. עכשיו, כשאתה מאמין שאתה לא בסדר, העלית 3 קילו, המצב רוח שלך יורד. מה עושה, מה קורה שמצב רוח יורד? רוצים לאכול. אז אתה מעלה עוד 3 קילו, ועוד 3 קילו. זה גלגל שבעצם, אתה בעצם, בפילים פשוטות, אתה מוריד את עצמך בגלל שאחרים החליטו שזה לא בסדר. למה? למה אתה מוריד את עצמך? אדם שיודע, מבין בנפש האדם, הדבר הראשון בהצלחה שלכם בחיים, זה תדעו גם להגן על עצמכם. כשאני עכשיו מסתכל ויושב בחדר שלי לבד, ואני מרוצה ממה שעשיתי, טוב לי בחיים. אבל אם אני יורד על עצמי כל הזמן, זה מנגנון נורא. היה לי תקופה כזו, כל הזמן הייתי יורד על עצמי. למדתי 10 דפים ביום, יגאל. למה 10, יגאל? למה לא 15? למה 2 שיעורים ביום? למה לא 3 שיעורים בלילה? למה לא עוד שיעור בבוקר? אתם מבינים שבן אדם נכנס לשיגעון? כמה אתה יכול לחיות בעולם שאתה כל הזמן יורד על עצמך? אז ביטחון עצמי נמוך נובע הרבה פעמים מילדות. אל תאשימו את עצמכם. מה שאתם צריכים לעשות זה לקחת דף, תעשו את מה שאני אומר לכם. כי אין דרך אחרת, זה לא עובר לבד. קח דף, תרשום משפטים שאתה זוכר מהילדות. אמא אמרה לך שאתה לא מוצלח? האם זה נכון? זה נכון מה שאמא אמרה לך שאתה לא מוצלח? וילדים עם קשב וריכוז, הם סובלים הכי הרבה. ילדים עם קשב וריכוז, היפראקטיביים, הם סובלים הכי הרבה. כי אין להם סבלנות. השם ברא אותנו מלאים במרץ, אנרגיות, כל הזמן, הלאה, נקסט, מה עוד, מה עוד, מה עוד, מה עוד. אין לך סבלנות לשבת בכיתה. אז הציונים שלך בהתאם, אתה בא הביתה, עוד פעם זה הציונים, אתה לא מוצלח, אז אתה רושם לך גדול בגדול, אני לא מוצלח, ואתה הולך עם זה כל החיים. כל החיים אתה הולך עם ההרגשה שאתה לא מוצלח. ואין לכם טעות יותר גדולה מזו. אני אגיד לכם למה. אנשים שיש להם, דוגמה אני נותן קשב וריכוז, ממש לא קשור, זה רק דוגמה קטנה. אנשים שיש להם קשב וריכוז הם אנשים ברמת אינטליגנציה בדרך כלל למעלה מהממוצע. הם אנשים חכמים שפשוט מאוד משתעממים מהר. אתה יכול ללמוד משהו שמאוד מעניין אותך ואתה מרוכז 100%. אתה יכול ללמוד משהו שלא מעניין אותך, אין לך כלום, לא בא לך להקשיב לו, אתה רק רוצה לברוח משם. זה לא מוצלח? אדם שיש לו קשב וריכוז יכול לקחת את האנרגיות שלו ולתעל אותם למקום מדהים. אם הוא ידע רק לעשות את זה בצורה הנכונה. אז אם אמא שלך אמרה לך שאתה לא מוצלח, אם אמא שלך אמרה לך שאתה לא מוצלח צדיק, תרשום את זה על דף. אל תתביישו בזה. תרשום את זה על דף, ואני רוצה שתחשוב באמת במה אתה כן מוצלח. תשבור את זה. תשבור את הסטיגמה שקיבלת על עצמך שאתה לא מצליח. יש אדם שאומר לך, אני חלש אופי. אני חלש אופי. לא יכול לעמוד בפני פיתויים. אני רואה איזה משהו כזה, איזה, אני לא יכול לעמוד בפיתוי. בוא נבדוק אם אתה חלש אופי. בוא נבדוק באמת אם אתה חלש אופי. ואתם לא תאמינו שתגלו בעצמכם כוחות אדירים. בוא נשאל אותך, יהודי יקר, אם היה משהו באמת באמת שרצית. ישבתי פעם עם בחור צעיר. אני חלש. לא מצליח, כל דבר שרציתי לא הצלחתי. אמרתי לו, כמה עלה לך הג'ינס? מלא הרב, זה דיזל. לפי החיוכים אני רואה שאתה בעניינים. 1,500 שקל.
1,500 שקל ג'ינס? השתבח שמו, קראו אותך, אבל לא חשוב, בסדר, יעבור לך. 1,500 שקל על ג'ינס, יפה. איך השגת את 1,500 שקל? תשמע, אתה לא יודע מה עשיתי, שמיניות באוויר, מלצרות, מכרתי זה, מכרתי פרחים בצמתים, מכרתי זה, רציתי דיזל, קיבלתי דיזל. אה, יפה, אז יש דברים שאתה מצליח. 1,500, אני לא מכנסה ב-100 שקל, השתבח שמו לעד, אתה הולך ב-1,500 שקל, אתה אומר לי שאתה חלש אופי? הנה, כשהיה לך דבר מאוד חשוב, אותו דבר בן אדם שהוא מתמכר לירוק, כן? לצערי הרב זה היום בכל העולם, בכל הארץ. אומר לי, הרב, עזוב, אני חסר תקנה, לא יכול לצאת מזה. אמרתי לו, תגיד לי, אחי, לפי החשבון שלי, אם אתה כל לילה, הוא מספר לי כל לילה, כל לילה הוא יושב, אמרתי לכם, מי שמעשן הוא פשוט רוצה לברוח מהמציאות. עצה של אוהב, למה אתה רוצה לברוח מהמציאות, נשמה? תתקן את המציאות שלך. למה אתה מחפש לברוח? לא, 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 לא. אתה יושב עם חבר'ה. תהנה מהחבר'ה. למה אתה מחפש לברוח לעולמות אחרים? תהיה אתה. תהנה ממה שאתה. אל תחפש לברוח לעולמות אחרים. ואז הוא אמר לי, אני חלש אופי, אני לא יכול. לא יכול על זה, הרב. זה כבד ממני. אמרתי לו, לפי החשבון שלי, אתה מוציא 200-300 שקל בלילה. מאיפה יש לך כסף? הוא אומר לי, אני עובד כמו חמור. שמתם לב? הוא עובד קשה מאוד כי רוצה להשיג את מה שהוא רוצה להשיג. זאת אומרת, כשאתה רוצה להשיג את הכסף, אתה יודע להשיג. אז יש בך פינות מאוד מאוד יפות וטובות. יש בך דברים מקסימים. מה חסר לך, נשמה? רצון. שאף אחד מכם לא יעיז להגיד, אני לא מסוגל. אני לא מסוגל. אתם ראיתם בן אדם משעת סכנה? הוא יכול לטפס לך על חומות מטורפות. פתאום הוא נהיה נינג'ה, הוא נהיה נמר, הוא תופס את הציפורניים, עולה על החומה. אתה יכול, רק תלוי כמה אתה רוצה. ישנם אנשים שיש להם ביטחון עצמי, למה אני יורד לשורש? כי כל אחד יצטרך לדעת איפה זה נמצא אצלו. במילים אחרות, אני עושה לכם עכשיו טיפול פסיכולוגי תורני. זה יכול לחסוך לכם הרבה כסף בחוץ, וגם יכול להרים אתכם. אני מאוד מאוד רוצה שיהיה לכם טוב, זו המטרה שלי העיקרית. אני רוצה להרים את עצמי, שיהיה לכם כיף בחיים. כיף, שמחה, חייבת להיות עם דימוי עצמי גבוה. אם יש לך דימוי עצמי נמוך, אתה לא תוכל ליהנות מהחיים שלך. אני רוצה רגע לחזור בכוונה, אני קצת עומד על זה, כדי שתדעו מה המקור של זה. אז יש בן אדם שההורים שלו דאגו לזה שיהיה לו דימוי עצמי נמוך. יש אישה שהתחתנה עם בעלה בריאה בנפשה, ובעלה הוריד את הדימוי עצמי. בעלה כל יום, קטש, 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 את לא טובה בזה, את לא טובה בזה, את לא טובה בזה. בסוף היא הולכת לפסיכיאטר, שמסכנה, היא צריכה נכנסה לדיכאון, צריכה כבר טיפולים, צריכה כל מיני דברים, הוא הצליח לשבור את רוחה. אותו דבר אישה שעשתה את זה לבעלה. קטשה אותו, קטשה אותו, קטשה אותו, קטשה אותו, אתה לא טוב בזה, אתה לא יודע להביא כסף, אתה לא זה, אתה לא מוצלח בזה, אתה לא מוצלח בזה. הוא האמין לה בסוף, והוא נשבר. יש אנשים שעושים את זה לעצמם. הורים מקסימים. אבל הוא כל כך פרפקציוניסט, הוא כל כך שואף לשלמות, שהוא כל הזמן יורד על עצמו. כל הזמן יורד על עצמו, וזה קרה לי, אחים יקרים. אני שנתיים שכבתי במיטה, בגלל שהייתי אחד כזה. אתם לא מאמינים, אני הייתי יושן 6 שעות בלילה. אני מתבאס לספר את זה. אני מספר את זה לתועלת. אני מספר על עצמי כדי שתדעו שאפשר לצאת מזה גם. ולפעמים בן אדם אומר, תשמע, אם הרב עבר את זה, אולי גם אני יכול לעבור את זה. לכן זו הסיבה היחידה שאני מספר את זה. הייתה לי תקופה בחיים שהייתי מטורף על התורה. רק לומד. בקושי אוכל. הייתי ממש, ממש כל היום רק לומד. כמובן שזה פגע לי גם בזוגיות. רציתי להיות מוצלח. זה גאווה. מה זה רציתי להיות מוצלח? תהיה בן אדם קודם. תהיה בן אדם. אתה רוצה להיות מושלם? אין מושלם בעולם. בורא עולם הוא המושלם. ישנתי 6 שעות בלילה. יום אחד הרב שלי סיפר לי שהוא יושן 4 שעות בלילה. וואי, מה שקרה לי באותו רגע. איזה בטלן אני. 6 שעות? אני אעבוד על זה. הורדתי ל5. הורדתי שעות ל5. הולך לישון ב1, 2, קם ב6. אפילו הורדתי לתקופה של 4.5 שעות. 4.5 שעות. אני חייב להצליח. אחרי זה שנתיים שכבתי במיטה, השלמתי הרבה שעות שינה, השתבח שם עולם. אחים יקרים שלי, אל תיתנו לגאווה להרוס אתכם.
לא נעים לספר לעצמך שיש בך את זה, כן. אתה לא צריך להיות מושלם. תפסיק לרדת על עצמך. יש לכל אחד מאיתנו, יש יותר ויש פחות, יש כאלה מסתול טבעי, אני מקנה בו. הוא יושב עם אשתו, אשתו לחוצה אש, חרדתית, מסכנה. ואומר, אני אומר לו, תגיד לי, מה יש לה? אתה יודע מה יש לה? וואלה, לא יודע מה יש לה. כאילו, הכל בסדר. כאילו, והוא מדבר לאט, והכל בסלומוש כזה, לאט לאט, הכל בסדר, כאילו. גם אם הוא עושה את הטעות הכי גדולה בעולם, בסדר, קרה, מה, בסדר, אני סך הכל בן אדם. יש אנשים שאין להם את זה בכלל, יש אנשים שזה קיצוני אצלם לצד השני. יש בן אדם גדל אצל הורים מקסימים, מאמי, קוקי, חמודי, אתה ילד מקסים? אני ילד מקסים. אם אמא שלי הייתה יודעת כמה בכמה הזה, אני לא ילד מקסים. הוא יורד על עצמו, קוטש את עצמו, קוטש על עצמו. נשמה, אתה הורס את עצמך בידיים. אתה הורס את עצמך בידיים. תפסיק לרדת על עצמך. הפסיכולוגים קוראים לזה בריון פנימי, אמרתי לכם את זה. זה ממש ממש ככה. זה כי תראה את עצמך עכשיו עומד פה, עומד פה מישהו לידך, ונותן לך אגרופים על הראש, ואתה אומר, יו, למה כואב לי הראש? אתה לא רואה? או שבמקרה הזה זה לא מישהו אחר נותן לך אגרופים, זה אתה לוקח מבוט, לוקח עלת בייסבול, בוקר טוב, יגאל כהן, בוקר טוב, זה בוקר זה. גם אתה אחרי שש שעות, בום על הראש. לילה טוב, יגאל. זה מה שלמדת היום? זה מה שאתה שווה? זה מה... בום, עוד אחד. ואז אתה כואב לי הראש, למה כואב? אתה כל הזמן מרביץ לעצמך. אתה כל הזמן יורד על עצמך. מה יש לך, נשמה? אחים יקרים, נקודה ראשונה להצלחה שלכם זה תקבל את עצמך, תאהב את עצמך. אני יכול, מוכן לחתום לכל אחד ואחד מכם. אם אני יושב איתך אחד על אחד, אני אמצא בכל אחד מכם דברים מדהימים. מי שהיה בצבא, פתאום גילית את עצמך 24 שעות לא ישן, כמו נמר. והיום אתה אומר לי, תשמע, אין לי כוח, מה קרה? למה שם היית אריה ופה אתה פתאום נהיה חתול? מה קרה? קרה משהו אחד, הפסקת להאמין בעצמך. בצבא היה לך מפקד, אמר לך, אתה יכול, אתה יכול, אתה יכול. אמרת, וואלה, אני יכול. עכשיו אין לך את זה, אז אתה כבר אמין, אני לא יכול. נקודה ראשונה בביטחון עצמי, הכי יקרים, זה לאהוב את עצמך. את המגרעות שלך ואת הטובות שלך. כל אחד מכם חייב לדעת את הדברים הטובים שיש לו. יש אחד שיש לו יצירתיות מדהימה באלקטרוניקה. אני אתן לכם דוגמה למשהו שמוריד ביטחון עצמי. אני יום אחד אמרו לי, תשמע הרב, באמריקה יש ביקוש גדול לדוברי אנגלית שרוצים לשמוע גם כן תורה, אמונה, ביטחון. אתה יודע אנגלית, חזק את זה קצת ותן שיעורים באנגלית. אמרתי, בעזרת השם, יאללה, זיכוי הרבים, נעבוד על זה. לקחתי איזה קורס באנגלית בטלפון, אני מתחיל ללמוד וזה. אני יודע לדבר אנגלית של ישראלים כאלה, אתה יודע, אהלן, what's happening, אהלן, זה מה שאני יודע, אני לא יודע להעביר הרצאה. אגידו לו, הלו, present progress, הייתי בקנדה, אמרו לי, תן שיעור בהלכה באנגלית. התחלתי לדבר, אמרתי להם, אמרו, בורר, התחלתי להסביר בורר באנגלית, עכשיו זה נראה לי מה זה מצחיק, אני מדבר עם הידיים, עם הראש, כי יש מילים שאני לא יודע, אז אני מסביר את זה לידיים. מזלג, מזלג, זה פורק. אמרתי להם פורק, אמרו לי, או, כבוד הרב, זה חזיר פורק. שמה ישראל. זה פורק צריך להגיד, ב-F, יעני, בלי דגש. אתם מבינים איזה בלגן לתת שיעור באנגלית עכשיו? טוב. אמרתי לעצמי, לשם שמיים בעזרת השם. עכשיו אני קליטה שלי בשפו זה על הפנים. אמרו לי, תשמע, עצה טובה, לך תשמע הרצאות של רבנים אחרים באנגלית, אני אתן לך כוח, וככה אתה תצבור בניסיון. שמתי שיעור אחד של רב אחד, רב, לא משנה, רב צדיק, אני שומע אותו מדבר אנגלית, אני אומר, יא בבא, תראה איך אני אגיע אליו, איזה אנגלית הוא מדבר. אתה יודע, הוא פתאום מסביר על עכביש, הוא אומר לו, יא בבא, איך הוא יודע מה, איך הוא לא יודע עכביש, נמלה, הוא יודע, סגרתי, אמרתי, עזוב אותך, חבל לי על הזמן. הרבה פעמים אנחנו רואים אנשים הרבה יותר טובים מאיתנו. זה דרכו של עולם, דרכו של עולם. אתה נגיד איש מכירות, אתה מוכר, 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 וואלה, בא אחד, מצליח למכור באלפים, ואתה אחד, שתיים, שלוש. זה מיד מוריד לך את הביטחון העצמי, אתה אומר, אני לא שווה כלום. אפילו בשיעור, אני שנים, אני שווה לכם שנים, אתה יודע. אני זוכר שהייתי רב, היה ברב לפניי, ואני באחריו כאילו. היה לי שיעור אחד ברעננה, השתבח שמו, זה היה משהו מדהים. האמת זה היה לי בהרבה מקומות בארץ. היה רב לפניי מדבר, אני רב אחריו. הרב מדבר, אני מגיע אחריו, כולם הולכים.
שלום כבוד הרב, שלום מחילה כבוד הרב, מחילה כבוד הרב, מחילה כבוד... כולם הולכים, בורחים, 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 אבל אני נשאר שם עם שניים, שלושה אנשים. זה מוריד את הביטחון העצמי. נכון? זה מוריד את הביטחון העצמי. שנים, אחים יקרים, שנים. מה אתם עכשיו אתם רואים באים אנשים? שנים, היו נערות של אנשים עברו עליי. השתבח שמו לעד. איך אני יכול לראות אדם הרבה יותר מוכשר ממני, ועדיין לא להרגיש שאני לא שווה? התשובה היא מאוד פשוטה. לכל אחד בעולם יש את המיוחדות שלו. עכשיו אתה עכשיו תבוא ותגיד לי, שמע, אני יכול לסדר לך רכב, אני מכונאי רכבים. כמו מה שעשיתי עם הרב הזה, שראיתי אותו מדבר אנגלית כל כך יפה, הבנתי שאני לא יכול להגיע לשם. אין לי זמן לזה גם. עכשיו, זמן אנגלית, כאילו, present progressive, מעניין את הסבתא שלי, progressive progressive, כאילו, זה לא מעניין אותי. רק שם זיכוי הרבים, אמרתי, אני אעשה את זה. אבל כשהבנתי שאני לא אגיע לשם, סגרתי, אמרתי, תשמע, וזו האמת. השם חנן אותי ביכולות מסוימות. השם חנן אותו ביכולות מסוימות. אני, יש לי את הדברים הטובים שלי, והוא יש לו את הדברים הטובים שלו. מצידי הוא יכול להיות הרבה יותר טוב ממני. זה בסדר שאתה יותר טוב ממני, נשמה. אני בטוח שיש פה אנשים, מה לא בטוח, ו-100% שיש פה אנשים עם חוש טכני הרבה הרבה יותר טוב ממני, וזה בוודאי, למה אני, אין לי חוש טכני בכלל. אנשים גם למדנים יותר ממני, אבל זה לא אומר שאני לא שווה. הוא טוב בדבר אחד, ולי יש את המיוחדות שלי. בורא עולם ברא אותי, כל אחד מכם, אחים יקרים, יש לו משהו שהוא יותר טוב מיגאל קון. אני מרשה לכם לרשום את זה על דף. הרב, אני יותר טוב ממך, אם זה ירים לך את הביטחון העצמי, יהודה, תרשום, אני נוהג יותר טוב מהרב יגאל כהן. אני נראה יותר יפה מהרב יגאל כהן. יש לי כסף יותר מהרב יגאל כהן. למה לא? בורא עולם חנן אותך, יהודה, בדברים טובים, וחנן אותי בדברים טובים. למה אני צריך פתאום להרגיש כזה קטן שאני רואה בן אדם גדול לידי? נכון שאנחנו צריכים לשאוף, אבל אם אתם רוצים למלא את השאיפות שלכם, אחים יקרים שלי, אתם חייבים, חייבים להעריך את עצמכם. אני קשה מאוד לעשות פסיכולוגיה המונית, מה שנקרא, אבל אם אתם תיקחו את עצמכם, אישה שרוצה להתחתן, אני אמרתי את זה בהרבה מקומות, בחורה שרוצה להתחתן, אני מברך את הבנות שלי, שתמיד ירצו אותם, שההחלטה תהיה בידיים שלהם אם להתחתן או לא להתחתן. שירצו אותם, כי הם יהיו בנות טובות וצדיקות. את רוצה שירצו אותך תמיד? את קודם כל חייבת לרצות את עצמך. בחור יקר, אתה יוצא לך לשידוכים, אתה יוצא להתחתן, אתה רוצה להתחתן. בחורה סיננה אותך, בחורה מסרבת לך. נקודה מספר אחד הכי קשה זה שאתה לא אוהב את עצמך מספיק. אתה משדר דרך העיניים שלך, אני לא טוב. אם אני משדר לכם שאני לא שווה, לא יכול להעביר לכם שיעור, אתם לא תשבו פה רגע אחד. אפילו אם אני לא אגיד את זה, אתם תראו לי את זה דרך העיניים. אם אתה יושב מול בחורה, אם את יושבת מול בחור ואת משדרת שאת לא שווה, את לא מעריכה את עצמך, בכל מבנה האישיות שלך, הוא ירגיש את זה. הוא לא ירצה להיות ליד אדם שלא מעריך את עצמו. מתי אנחנו נהיה נאהבים? ברגע שאנחנו אוהבים את עצמנו. נקודה אחת חשובה, תפרקו את זה לכם הביתה. אתם יכולים לאהוב את עצמכם, הכוונה היא לא להתגאות, אמרתי. אם אני אומר לכם שאני, ברוך השם, יש לי דברים טובים ודברים רעים, זה לא אומר שאני מתגאה בדברים הטובים שלי. אבל תארו לכם שהיו באים אליי, הרב יגאל, אתה יכול לתת שיעור? מי, אני אתן שיעור? אנוכי תולעת ולא איש, חרפת אדם ובזוים, אנוכי עפר ואפר. איך אני אעביר שיעור? תבינים שבן אדם לא יכול להגיע לשום מקום. אם אתה מעבול. אתה יודע שאתה יודע להעביר שיעור, קום תיתן שיעור. אתה יודע שאתה יכול להיות בעל טוב, תהיה בעל טוב. גאווה זה לא אדם שאומר אני לא יודע כלום, זה טיפשות. גאווה זה אדם יודע, בורא העולם חנן אותי, בצלם אלוהים ברא את האדם, בצלם אלוהים נבראת. בורא העולם ברא אותי עם יכולות, מתנה, אני לא מתגאה איתה אבל. לא מתגאה איתה. אני לא אבוא לאף אחד ויגיד לו, אני יודע להעביר שיעור וממילא אני יותר טוב ממך, חס ושלום. זאת אומרת, ביטחון עצמי זה לא גאווה, ביטחון עצמי זה תדע מה היכולות שלך. ואני מבקש מכם, אחים יקרים, הגעתם מפה, יש כאלה שהגיעו מנהריה. זה מראה על משהו, לא? זה מראה על משהו. יש פה בחורים צעירים שבאו מבתים רחוקים מבורא עולם כמתחה וקשת.
ותראו איזה צעד עשיתם, הגעתם עד הלום. לא משנה אם אתה כבר נהיית צדיק. תראה מה אתה יכול. לקחת את האוטו, חיפשת פה חצי שעה חנייה, הכנית, הגעת לשיעור. אתה כן יכול. אתה כן מסוגל לעשות דברים. רק לפעמים אתה שוכח. אתה פשוט לא יודע ולא מכיר ולא מעריך את היכולות שלך. אותו דבר על הגברת. לא משנה באשר את. הרבה פעמים הכניס לנו סטיגמות לראש, אני בעל לא טוב. אני בעל טוב שעשה טעות. נקודה שנייה, אחים יקרים. נקודה מאוד חשובה. ופה נכנסת האמונה. פה נכנסת האמונה. האם יש משהו בעולם שאתה לא יכול להשיג? אני לא מדבר בגוזמאות עכשיו. אני מדבר באמונה. האם יש משהו, גברת יקרה, שאת לא יכולה להשיג? התשובה היא אין. לא אני אמרתי את זה. אין דבר העומד בפני הרצון. אחים יקרים שלי, תקשיבו בה, אני אומר לכם במילים מאוד פשוטות. מה שאני הצלחתי בחיים שלי, לא כל כך, אבל מה שאת, ומה שאתם הצלחתם בחיים שלכם, זה בכלל לא בידיים שלכם. אמרתי לכם את זה אלפי פעמים, אני אגיד את זה כל הזמן. אני עכשיו מקבל חמצן, כי בורא עולם, הלב שלי פועם בגללו. בורא עולם נותן לי חיים בלב, בגלל זה אני יכול לדבר בפניכם. שום דבר בחיים לא שלכם. אתם יודעים למי בורא עולם נותן הצלחה? כך אומר רבי נחמן מברסלב. רק למי שרוצה באמת. השכר שאתם תקבלו על מה שבאתם היום לשיעור, זה לא על זה שהגעתם לשיעור. כדי להגיע לשיעור הייתם צריכים להניע את הרכב. הייתם צריכים לשים דלק, הרכב נדלק כי בורא עולם הדליק אותו. היה לכם כוח להגיע כי בורא עולם נתן לכם כוח. זה לא שלכם בכלל. אבל רציתם להגיע לשיעור. רצית להגיע, בורא עולם כבר שלח אותך. כל החיים שלכם זה רק רצון. אם אתה תצביע על נקודה בחיים שלך, יהודי יקר, אם יש מישהו מכם שרוצה להיות רב, ותרצה להיות רב, אתה תהיה רב, ויום אחד אתה תשב פה ביבי העומר, ואתה תיתן שיעור למאות ולאלפים. כי זה לא תלוי בך, בורא עולם הוא נותן חוכמה, ולמה שלא ייתן לך חוכמה? אתה רק צריך לרצות. מי לא יכול לרצות? מי בעולם יכול להגיד, אני לא יכול לרצות? תרצה נשמה. אין נקודה בחיים שאתה לא יכול להשיג. אין דבר העומד בפני הרצון של האדם. ריבון העולמים, אל תשכחו לעולם, אתם צלם אלוהים. בצלם אלוהים ברא את האדם. אתה כולך, רבי נחמן מברסלב אומר, רבי נחמן מברסלב, מה אתם חושבים? כולם פתאום אוהבים ללכת לרבי נחמן מברסלב. רבי נחמן מברסלב היה מבין גדול בנפש האדם. הוא היה מבין גדול בנפש האדם, ובגלל שהדור שלנו הוא דור שהנפש שלנו ירודה, אנחנו קצת נוטים לדיכאון, רבי נחמן בא ומאיר את כולם. אומר רבי נחמן מברסלב, בכל וריד שלך, בכל גיד שלך, כל שריר שלך, תלויים בו בעולמות העליונים אלפי אלפים של עולמות שתלויים במעשה אחד שאתה עושה. אתה מרים את היד, מיליונים של עולמות למעלה בעולמות העליונים זזים, אם זה לכיוון הקדושה, ואם זה לכיוון חס ושלום הצד השני, אם זה פירודים בין הפרצופים העליונים, שזה חוסר נחת רוח לבורא עולם, אם זה חיבור, יש זכר ונקבה גם למעלה בשמיים, חיבור של זכר ונקבה, שיש חיבור של זכר ונקבה למעלה בשמיים, כתוצאה מזה יורד שפע גדול לעולם. הנחת תפילין היום? נראה לך שהיד שלך כזאת קטנה, הנחת עליה תפילין? למעלה עולמות, עולמות שלמים נבראים כתוצאה מזה שהנחת תפילין. כל אחד מכם, עולמות שלמים למעלה תלויים בו. תאריך את עצמך. תדע שאתה שווה מיליארדים. מי שלא מאמין במשפט שאמרתי עכשיו, שהוא שווה מיליארדים, הוא כופר בהנהגת השם יתברך. אני מצטער לומר לכם את זה. אתה לא יכול להגיד בורא עולם אתה גדול, אבל אני כלום, כי אתה חלק ממנו. אין מוצב כזה שאתה אומר, תשמע, ריבונו של עולם, אתה מדהים, אתה גדול, אתה לא יאומן, אתה, החוזקה שלך, העוצמה שלך, המיליארדים של בני אדם, אבל אני כלום. מה זה כלום? אתה חלק ממנו.
וזה מה שאומר רבי נחמן, התורה הכי חזקה של רבי נחמן מברסלב, זה מה שאומרים כל הברסלבים שנוהגים לקרוא לזה, הזמרה. מה זה הזמרה? שמאירה לאנשים את הנשמה. אומר רבי נחמן מברסלב, מי שלא יודע להאיר נקודת אור בעצמו, לעולם לא יוכל להאיר אור. אם אתה לא יודע להאיר אור בעצמך, אם אתה לא יודע שלא ישנת סיגריה בשבת, שבורא עולם למעלה מרים עכשיו את כל מלאכי השרת ואומרים, אני אומר לכם, תראו בניי, תראו את מלאכי השרת, את הבן הזה, כל הגוף שלו רוצה ניקוטין, ואומר בורא עולם, אני לא לוקח את הסיגריה. באה אישה שבא לה ללבוש חס ושלום חצאית קצרה, ואומרת בורא עולם, אני לא לובש את החצאית. בורא עולם עוצר פמליה של מעלה, עוצר אותה ואומר, חזו, תראו את הבת שלי. תראו איזה גיבורה היא, בעולם כל כך מתירני. תראו את הגיבורה הזו, מה שהיא עושה. אחים יקרים שלי, אדם שלא יודע להעריך את הפעולות שלו, לעולם לא יהיה שמח. וחלק בלתי נפרד מהתורה הקדושה. כולם אומרים את זה. סיפרתי לכם על הארי הקדוש. הארי הקדוש אומר שכל מה שהוא זכה זה בגלל שהוא היה שמח. במה הוא היה שמח? בקיום המצווה. אהובים שלי, באתם לשיעור היום? מי ששומע אותי עכשיו, שעה מהחיים שלו הוא עצר כדי לשמוע את בורא עולם, לכו הביתה. בקבוק בירה, למי קרה כזו, השתבח, קורונה יפה כזו, אני נהייתי ממחה בבירות, לאומן, כל אחד הביא לי בירה, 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 צדיקים, השתבח, שמול ה... כל תחנת דלק אני יוצר, כבוד הרב, בירה עליי, בירה עליי, בירה עליי. עכשיו, כמה אני יכול לשאול? אני שותה חצי זה, אני כבר מתחיל... לחיים, אשתך יקרה, יא, פאבא. ככה הארי הקדוש, נהיה הארי הקדוש. שמח ששימחתי את בורא עולם, זה חלק מהתורה הקדושה. התפללת תפילה, נשמה, הנחת תפילין היום, תרקוד, תרקוד, שיצחק כל העולם, תרקוד באמצע התחנה, באמצע מקום העבודה, תרקוד עם בורא עולם. השתבח שמחה לעד שזכית, זיקיתי. אני שימחתי את בורא עולם. אתם הולכים לישון בלילה, אחים יקרים שלי ואהובים שלי. אתם תהיו שמחים רק מתי שתהיו מסופקים ותדעו את התוצאה של הפעולות שאתם עושים בעולם הזה. ואחים יקרים שלי, אם יום אחד הנחת תפילין, אני אדם רגשן. כשבא לי בן אדם, אומר לי, היום הנחתי תפילין, בא לי לחבק אותו, לנשק אותו. יא, בבא, איזה שמחת היום את בורא עולם. מחר יהיה לך הרבה יותר קל להניח את התפילין, כי אתה מעריך את מה שאתה עושה. נתת 50 שקל צדקה. אתה לא יודע מה עשית למעלה בעולמות העליונים, כמה שימחת את בורא עולם, יכול להיות בזכותך ירד גשם מחר. אתה נתת 50 שקל לעני שבא אליך והיה תקוע בלי כסף. אל תגיד מה עשיתי, לא, שימחת את בורא עולם. אתה בונה עוד נדבך בביטחון העצמי שלך, שאתה יודע שאתה עושה דברים טובים. אותו דבר על הילדה, הילדה אומרת, מה אני עושה? מה זה מה את עושה? יש לך חצאית? רק בשבילך שווה עולם שלם לברוא? שהבא, את ילדה צדיקה, תלכי עם חצאית. ואני לא מדבר בגוזמה, ממש לא בגוזמה. שמת כיפה על הראש, צחקו עליך, אמרו לך, תשמע, מה, מישהו נפטר, מישהו זה, שמת כיפה על הראש? אני אומר לכם, אחים יקרים, יום יבוא ואתם תראו את זה. שיבוא מלך המשיח בעזרת השם ימירה בימינו, בגאולה השלמה. בוא, יפתח לכם, יהיה לכם סרט, יהיה לכם רוח הקודש. אתם יודעים שמלך המשיח, על מישהו יסתכל, שורה עליו שכינה, רוח הקודש שורה עליך. ואז אתה תראה סרט. אתה תראה סרט על כל תפילין שהנחת. מיליארדים, מלאך שרת זה גובה של 500 קילומטר. הרבה יותר מ-500 קילומטר. שמלאכי השרת צורכים ומשתוללים מהקדושה שעולה ממך, מהתפילין שהנחת. מהכיפה ששמת. מהתפילת שחית, מהשבע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שאמרת, בורא עולם, אתה אחד יחיד ומיוחד. מהשעה של הלימוד תורה שעשית היום. מהפעם אחת שוויתרת על סיגריה בשבת, ויתרת על הים בשבת, ויתרת על פה, ויתרת על שם. מיליארדים של שרפים ואופני הקודש. הם מתרגשים מזה כי להם אין בחירה. לך הייתה בחירה, נשמה. היה לך יצר רע ויצר טוב, וניצחת. אתה שווה מיליארדים. אתה שווה מיליונים. זה כוח, זה כוח. שאני אומר לכם, אחים יקרים, אני גם עדיין, אני עדיין לא מספיק יודע להעריך את מה שאני עושה, וממילא לפעמים קשה לי. אני לפעמים מגיע לרגע, אני כבר לא יכול יותר. זה לא בגלל שאין לי כוח, זה בגלל שאני לא מעריך מספיק. כי אם הייתי יודע שבן אדם אחד שומע אותי ומתחזק, אם בן אדם אחד הלך לישון בלילה והוא חייך, אם אישה אחת הלכה הביתה ואמרה, תודה רבה בורא עולם על הילדים שלי, כשהיה לה קשה איתם היום, שווה לבורא עולם להחזיק את יגאל כהן 80 שנה פה,
שאישה אחת תלך הביתה מחייכת, או שיהיה להם שלום בין איש לאשתו, שווה לו לתת לי אורז, גונדי, חורס אבזי, אוכל, 80 שנה, שאישה אחת תלך הביתה. וואלה, בורא העולם, תודה על החיים. תודה על המתנה הזו שקוראים לה חיים. תודה על ארץ ישראל, תודה על בעלי, תודה על הילדים שלי. עד כדי כך בורא עולם שמח, בפעולה קטנה שאתה עושה. לפעמים אנשים שולחים סרטונים, יאללה, נמאס לי. אם היית רק יודע מה אתה עושה לברכת בודור שלנו, אחים יקרים, אתם נס מהלך. יש בנו פסוק נבואה, והשלחתי רעב בארץ. יש רעב, רעב בכל העולם. לא רעב ללחם, יש לחם. ולא צמא למים, כי אם לשמוע את דברי השם, רוצים לשמוע אמונה, רוצים לשמוע את בורא עולם. ואתם חלק מהמהפכה הזו, אתם חלק מדהים, אתם חלק עיקרי בזה. אני סך הכל, כפיים לבורא עולם, משתבח שמו לעד. תעריכו את מה שאתם עושים. תעריכו את מה שאתם עושים, אחים יקרים שלי. זה ייתן לכם הרבה כוח. אני רוצה לסכם ברשותכם. זה היה ממש קצר. יש הרבה לדבר על ביטחון. נקודה ראשונה, תמצאו נקודת אור, מה שאומר רבי נחמן מברסלב. אל תתביישו לכתוב. אתם לא תאמינו לי. כשלקחתי דף והתחלתי, רציתי לכתוב במה אני טוב. איזה דברים טובים, יש שתי נקודות שצריכים לרשום. נקודה אחת, במה אתה טוב. אם לא, אני אעזור לכם. באתם היום לשיעור תורה. יש לכם כוח רצון. אני אוהב את השם. שיפר, אתה אוהב את השם? תרשום את זה בדף. אני אוהב את השם. תרשום, אני אוהב את השם. זה דבר טוב שאתה אוהב את השם. יש לי, אני בעל חסד. ישראלים כולם בעלי חסד. משהו מדהים. 5 דקות אתה רואה הופכים עולם, עושים הכל בשביל השני. תרשום באיזה דברים אתה טוב. תרשום את התכונות הטובות שלך. שומעים שם. כן, אבל אנשים שומעים מהחלון, דרך החלון. סוברים את ה... אם יש מישהו שהכנה פה על הפינה, זה עוצר את האוטובוסים. אפשר שם להודיע בחוץ. איפה הייתי? אז שתי נקודות אתם צריכים לרשום על הדף שלכם. שתי נקודות אתם צריכים לרשום על הדף שלכם. נקודה ראשונה, זה התכונות הטובות שיש לכם. נקודה שנייה, הדברים הטובים שעשיתם היום. כן, הדברים הטובים שעשיתם היום. ברגע, יהיה לכם סיפוק. אוקיי? יהיה לכם סיפוק. כשיש לך סיפוק, אתה יכול להצליח בהכל. עוד נקודה אחת מאוד חשובה. נקודה אחת מאוד חשובה. הרבה פעמים, למשל, בן אדם רוצה לעשות דיאטה. מתחיל דיאטה, ולא מצליח. פתאום קלט איזה עוגה טעימה, אמר, השתבח שמו לעד בורא עולם, תשמע, הכל בסדר, דיאטה זה יפה, אבל יותר, לא יותר מהעוגה הזו. קפץ על העוגה, טרף אותה, מה הוא אומר באותו רגע? אני כנראה לא יכול לעשות דיאטה. התחלת איזשהו מהלך בחיים שלך, התחלת מהלך בחיים שלך, ונכשלת. פיתרו אותך משלוש עבודות. האסון הכי גדול שתעשה לעצמך זה תגיד, כנראה שאני לא מסדר בשום עבודה. הנפילה הקטנה שלך הראשונה, זה מבחן של הביטחון העצמי שלך. האם אתה אומר, אני לא יכול לעשות דיאטה, או שאתה אומר, אני כן יכול לעשות דיאטה, נפלתי. הבנתם את ההבדל? קשה לי מאוד לפרט את כל העניינים. בזוגיות. בחור אחר אומר לי, עזוב, אף בחורה לא תרצה אותי. נכון, שמואל? בחורה אחת סירבה לו, לא שמואל, סתם אני אומר דוגמה, כן? בחורה אחת סירבה לו, בחורה שנייה סירבה לו, שלישית סירבה לו, אומר, עזוב אותך, אף אחד לא ירצה אותי. כולם ירצו אותי חוץ משלוש. אז תעצור את ההידרדרות, אל תרד על עצמך, אל תעשה השלכה, אני לא טוב, לא הצלחתי ללמוד גמרא, אוקיי, אני לא טוב בגמרא. היום לא הצלחתי, מחר אני אצליח. קום, תילחם. מחר אני אצליח, כי בורא עולם איתי.
אני אצליח ללמוד כי בורא עולם איתי, אני אצליח לשמור שבת כי בורא עולם איתי, אני אצליח להתחתן עם כל הבעיות שיש מסביבי כי בורא עולם איתי, אני אצליח למצוא את הבת זוג שלי כי בורא עולם איתי. קחו את בורא עולם אצלכם דיאטה, אתם לא תאמינו אחים יקרים שלי. אנשים נשים דיאטות, השתבח שמולד מכל קצוות תבל, סוגים מסוגים שונים. שאלתי פעם בן אדם, התפללת על זה באמת על דיאטה או שאמרת רגע דיאטה זה לא שייך לבורא עולם? היה פה אחד מהחבר'ה אחים יקרים, סיפרתי לכם את זה פעם. הוא שקל, אני לא יודע להגיד, בלי להגזים, לפחות 120-130 קילו. הוא שמע אותי בדיסק אומר, תתפלל על זה לבורא עולם. לא הצלחת 50 סוגי דיאטות. תתפלל, בורא עולם ייכנס איתך לתוך הזה שלך, וואלה, אתה אוכל ויורד, אוכל ויורד, אוכל ויורד. הוא אמר לי, הרב, זה נכנס בו המילים שאמרתי שם. תתפלל על דיאטה. הוא מתפלל, מתפלל, מתפלל. אני רואה אותו, לא התייחסתי אליו בהתחלה. אומר לי, הרב, מה נשמע? 57 קילו הוריד. אמרתי לו, עשית ניתוח? משהו? טבעת? שום טבעת. אני ובורא עולם. אני ובורא עולם. למה אתם מתפלים? רגע, בורא עולם לא יכול לעזור לכם? אני לא מבין. אנחנו רק צריכים להכיר אותו. אין דבר בעולם שתרצה ולא תצליח להשיג, נקודה. כי אתה חלק מבורא עולם, ואם בורא עולם איתך, אתה מלך. אתה מלך. תאמין שאתה יכול. תאמין שאתה יכול להצליח. אחים יקרים שלי, אין דבר בחיים שלכם שאתם לא יכולים להצליח. תרצו. אתה יכול להיות הבעל המקסים ביותר בעולם. אתה יכול להיות מיליונר. מיליונר, אם תרצה ותתפלל לבורא עולם, בסוף בורא עולם ייתן לך. אתה רק צריך לרצות. תכניס את בורא עולם אליך לחיים, זה קטר שדוחף אותך מאחורה קדימה, ישתבח שמו לעד. שואלים אותי אנשים, תגיד לי, שמעתי שיש לך איזה שלושה יחצנים, שאתה מחזיק בתשלום שלושה יחצנים. אני מחזיק יחצנים? אמרתי לו, כן, מועלם, פה איפה מועלם? שיפר ויהודה, אלו היחצנים שלי. אז איך מכירים אותך פה? אני כלום. אני בא נותן שיעור, אבל אם בורא עולם רוצה, הוא צריך יחצנים? הוא צריך שאני אשלם משכורת עכשיו ליחצן שישים אותי מקומות? אם בורא עולם רוצה להעיף אותך, הוא יעיף אותך, גם אם אתה תעמוד בירח, לאן שתרצה להגיע, בורא עולם הוא כל יכול להשתבח שמולד. תכניס אותו אליכם. הוא יקים אתכם למעלה, ישתבח שמולד. איזה חיוך יש לכם עכשיו. היום אני הולך לישון מחייך. אם אתם חייכים, ישתבח שמולד. בעוד שבועיים וחצי אנחנו נוסעים לאומן שוב פעם. כן. שלושה שבועות. לא, לא, זה יהיה ביום חמישי, שישי, שבת. יהיה שיעור כרגיל. אני מבקש מכם, אחים יקרים שלי, המטרה, אני לא נהנה מזה, מהנסיעות. אני לא עושה את זה בשביל התענוגות שלי. באמת, באמת, ששכנעו אותי שזה יכול לחזק. יש לי בקשה מכם. אם אתם מכירים חבר, המטרה של הנסיעה זה להרים. אני אדבר הרבה על שמחה בנסיעה הזו, על אמונה, כמובן, כמו שאתם בטח שמעתם. אם אתם מכירים בן אדם שקצת בדאון, שקצת צריך חיזוק, שקשה לו קצת בשמירת השבת, קשה לו קצת להתקרב לבורא עולם, תשכנעו אותו שיבוא. ואני אומר את זה בגלל שאין לי אינטרס בזה. אני, תאמינו לי, מעדיף לשאול בבית שלי, איתכם להיות פה, מאשר להסתובב באוקראינה, השתבח שמול עץ, גם זה לא... כן? חוץ מהצדיקים, השתבח רק פרות עיזים, מה יש שם? אז באמת, אחים יקרים שלי, מי ששומע אותי ויכול, הזיכוי הרבים שלכם זה בעצם לבוא לחבר שאתה יודע, קשה לו, הוא קצת באיזשהו משבר, בעזרת השם רבי נחמן... אמרתי עכשיו בורא עולם ייתן, בורא עולם שולח, השתבח שמו לעד. פעם שעברה אמרו לי, זה לא על חשבוני, אבל עוד פעם. אז אתם רבותיי, מי שרוצה כמובן יתקבל בברכה, אבל באמת אם אתם מכירים... אז התקשר למשרד 03-8770 בשעות היום. שם ייתנו לכם את כל הפרטים. חשוב ביותר, אמרתי לכם, להביא את אלו שבגמים צריכים את החיזוק. את אלו שצריכים את הלמעלה קצת. ומי שרוצה כמובן לעזור לנו בעזרת השם בחלוקה של הדיסקים ולעזור בדיסקים, השם יתברך יחזיר לכם 1,000 פעמים. תן לכם מידו המלאה, הרחבה, שירה והפתוחה. בששון ושמחה כל הימים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.